אנחנו, בעזרת השם יתברך, אחים יקרים, נכנסים לשבת, פרשת צו, ושם כתוב, צו את אהרון את בניו, ולאמור זאת תורת העולה. היא עולה על מוקדה, על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקד בו. ולבש הכהן מדובד, ומכנסבד יהיו על בשרו, ובאבנת בד יחגור, ומצנפת בד יצנוף, בגדי קודש אם, וכו'. רש"י מביא על המקום צו. מה הלשון הזה של צו? אומר רש"י הקדוש, אין צו אלא לשון זרוז, לזרז. אומר רש"י בשם חז"ל, איפה צריך זירוז? כל מקום שיש בו חסרון כיס צריך זירוז. זה אומר שבמקום שיש חסרון כיס, דהיינו שחסר לאדם מהכיס שלו, יש לו הפסד, יש זירוז. צריך לזרז אותו. אתם יודעים, אדם צריך להוציא כסף מהכיס, אז ממילא זה קשה, אז צריך לזרז אותו. אומרים חז"ל, דע לך, כשיש חסרון כיס, צריך לזרז. צריך להתחיל דחיפה, למה זה קשה? בן אדם, מה, להוציא כסף, לא נעים. אז נותנים לו זירוז, הלו, תזדרז, צו, תזרז. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, שכאן בפרשת צו מדברים על עולה. זאת תורת העולה, היא העולה על מקודה, על מזבח, עולה על עד הבוקר. כשמדברים על עולה, אומרים חז"ל, יש כאן חסרון כיס. מה החסרון כיס? הרי הכהנים שעובדים בבית המקדש, הכהנים אוכלים והבנים מתכפרים בקורבן חטאת, שאר קורבנות יש להם חלקים וכו'. אז הכהן עובד, אז יש לו כביכול, חוץ מהעניין הרוחני, יש לו גם כן משהו שהוא מקבל. אבל בעולה, שהיא עולה כולה כליל, והוא לא מקבל שום דבר מהקורבן, ושם למעשה מה שהוא מקבל כתוב, אור העולה לכהן המקריב אותה לא תהיה. הוא מרוויח אור, לא כזה רציני. אז ממילא הכהן מתעצל אולי. תשמע, זה, הוא לא שש לרוץ לעשות קורבן עולה, תשמע, זה לא כזה רווחי. באה התורה ואומרת צו את אהרון ואת בניו ולאמור, זרז אותם, אדרבה. איפה שיש פה חסרון כיס, צריך זירוז. דע לך, דווקא שאיפה שהכיס שלך חסר, צריך לזרז אותך, דע למה לזרז אותך? בגלל שאתה לא מבין כמה מעלה יש לדבר הזה. כי פה אתה באת יותר מכוח המצווה מאשר כוח הקבלה שלך, של הרצון שלך לקבל. אלא זה עולה, זה כליל, זה כל כולו לכבוד השם. אחים יקרים, גם בתקופה הזאת יש לנו הרבה הוצאות. כן, יש הוצאות וצריך זירוז. קשה להוציא כסף, המצב גם לא פשוט. וקשה. וכשקשה, רבותיי, לפעום צער האגרה, כגודל הצער, כך גודל השכר של האדם. אתם יודעים, אני חשבתי לעצמי, אני אומר, וואו, אנשים מתפללים היום בבית, שחרית, מנחה ערבית, כמה צער יש ליהודי. הקדוש ברוך הוא רוצה את הצער שלנו לפעמים, לראות שאנחנו מצטערים, שאני רוצה לעשות ואני לא מצליח, וזה כואב לי, את הכאב הזה השם רוצה. אני חשבתי לעצמי, כמה ערך יש ליהודי שמתפלל כל יום, הולך לבית הכנסת. אתם יודעים איזה טרחה הזאת, הוא בא מעבודה, הוא אכל, הוא עייף, הוא קם, והולך לבית הכנסת, מתפלל מנחה, בית ציבור, נוסע עם האוטו שלו, שומע איזה שיעור בינתיים, אחרי זה ערבית, ובבוקר הוא קם, אז הוא יכול ללכת ישר לעבודה, לא, הוא הולך לבית הכנסת, הוא קם יותר מוקדם, הוא הולך. כמה ערך יש לזה? מרוב שאנחנו רגילים, אנחנו לא שמים לב. כמה זכות יש לנו, מה זה? כל יהודי זהב. כמה אנחנו שווים? כמה המצוות שלנו גדולות וחשובות שם למעלה בשמיים? שם מסתכל עליך, ידידי, על כל פעולה קטנה, על כל קושי. צריך זירוז, דע לך אח שלי, כשקשה זה צריך לזרז. מה הזירוז? כי אתה לא רואה, אבל אם היית רואה, לא צריך לזרז אותך, היית עף. והרבה מאיתנו אולי חלילה מנסים להתחכם וליצור מניינים, אפילו שזה אסור, הם לא מבינים שהם עושים איסור. השם לא רוצה. עכשיו השם יתברך רוצה את התפילה שלך ביחיד. ובהתחלה סגר לנו את בית הכנסת. בהתחלה היה מותר 10 בבית הכנסת. במרחקים. אחרי זה סגר את בית הכנסת 10 בחוץ. אחרי זה סגר גם את הבחוץ, עכשיו בבית. לאט לאט הקדוש ברוך הוא עשה לנו ככה. אז אדם הולך בכוונה מארגן מניין נגד המציאות. השם לא רוצה את התפילה בציבור שלו. השם רוצה עכשיו להתפלל ביחיד. היה פעם סיפור מרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום.
סורטוי יגן עלינו ועל כל ישראל, סניגורן של ישראל. אנחנו עכשיו זוכים את הסניגוריה שלו. רבי לוי יצחק בן שרה סשה, שמזכירים את השם שלו, כתוב שזה כבר זכות גדולה. אז הוא היה ביום הראש השנה בבית הכנסת, והתפלל. היה שם באותו בית כנסת שהוא התפלל איזה יהודי אחד, שהיה אברך כולל במשך שנים, יושב לומד תורה, עסוק בתורה יומם ולילה, ובתורתו יגיע יומם ולילה. תלמיד חכם, ירא שמיים, עבד השם, ממש אוהב השם. והנה, הוא מסכן באותה שנה, והיה לו פרוטה לפורטה והיה חייב לצאת לשוק העבודה. הוא היה הולך מסכן, עובד, מוכר דגים מלוכים. לא די שהוא עזב את הלימוד תורה מסכן, כל שהיה מספיק ללמוד ביום היה מותרות על המחיה ועל הכלכלה. גם עובד בדגים מלוכים, כל הידיים שלו ריח של דגים, כולו. היה בא הביתה כל לילה בצער גדול, ריבונו של עולם, מה זה? וככה במשך שנה שלמה, עד שהיה מספיק תפילת מנחה וערבית וללמוד קצת, ומגיע הביתה כולו כבר שבור, ועוד פעם ליום חדש, ועוד פעם עבודה, ועוד פעם כל הריח, ועוד פעם הקונים, ממש ממש כבר, הוא לא יאכל, הוא נחנק, לא יכול יותר. אז בראש השנה, בליל ראש השנה הוא בכה. בכה, בריבונו של עולם. תראה, אני מספיק לי 10 רובלים לחודש. ממילא עם 10 רובלים בחודש, אז 12 חודש, אז זה 120 רובל. ריבונו של עולם, תן לי 120 רובל, שיהיה לי שקט שנה שלמה. בשחרית, כבר זה ככה הוא ביקש בערבית, בשחרית הוא כבר פנה לבורא ואמר, ריבונו של עולם, אגיד לך את האמת. אני מפחד שאם יהיה לי 120 רובל מכה אחת, אני סתם מתחיל להשתגע ולהתעסק עם העולם הזה. לא. תיתן לי 60 רובל לחצי שנה, ואחרי זה עוד 60 רובל לעוד חצי שנה. אחר כך במנחה אמר ריבונו של העולם, לא. תיתן לי 10 רובל כל חודש. אבל שאוכל ללמוד ככה, למה חצי שנה זה גם הרבה. מוצאי יום, מוצאי חג, מוצאי ראש שנה, הוא ניגש לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, לקבל ממנו ברכה, אז הרב אומר לו, 120 לשנה, 60 לחצי שנה, 10 לחודש. מה? מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא, מה לעשות? אומר לו, מי אמר לך שהשם יתברך עשה את הלימוד תורה שלך? אולי הוא יותר נהנה, הוא יותר שמח מזה שכואב לך שאתה עובד ואתה רוצה לומד תורה, אבל אתה לומד את זה בכאב, אתה לומד את זה כל כך אתה רוצה את השם. הוא חפץ בתורה הזאת, מה אתה מחליט לקדוש ברוך הוא מה לעשות? אל תיתן לו עצות. אחים יקרים, אנחנו מתבלבלים לפעמים, חושבים שאנחנו מנהלים את העולם. הוא אמר והוא אמר. השם אמר להתפלל במניין. ועכשיו השם יתברך אומר לי לא להתפלל במניין. לא להתפלל במניין. אז צריך לשמוע בכל השם, ואני רוצה להמשיל לכם את זה לעוד דבר שאני חשבתי עליו שזה כל כך אמיתי. רבות מחשבות בלב איש, אחים יקרים. רבות מחשבות בלב איש. ועצת אדוני תקום. רבות מחשבות בלב איש, זה אומר שלנו יש הרבה מחשבות. אנחנו מציעים לשם תעשה ככה, מציעים לו תעשה ככה, ותעשה ככה. עצת השם יתקום. מה אתה מתערב בחוכמת השם? מה אתה מתערב לקדוש ברוך הוא בניהול העולם? הוא יודע בדיוק איך לנהל את העולם. הוא לא זקוק ליועצים, והוא לא זקוק לפדגוגים, והוא לא זקוק לאף אחד שיבוא. אין מי יאמר לו מה תעשה, ואין מי יאמר לו מה תפעל. והוא באחד ומי ישיבנו. מי יכול להביא, לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא מה לעשות? לנו יש מחשבות, ואולי ככה, מה אתה, מה אתה? אני אספר לכם עוד סיפור. היה הרב מקיקת שלי, כך קראו לו. הוא היה גר בבני ברק. היהודי יקר, כצדיק, תלמיד חכם. אז הוא מספר ש... לא הייתם אומרים שזה היה סיפור עליו בעצמו, שבאמת מה שהיה זה האבא נפטר, ואימא שלו האלמנה נשארה לבד ביחד איתו בבית, ולא היה להם כסף. ואבא שלו למעשה היה מוכר חביות של יין. חביות של יין, אבל היין נגמר ואין להם מה למכור, אין להם מה לעשות. אז הם התפללו לשם שיעזור להם, אז האמא אמרה,
אולי השם ישלח כסף בדרך כזו, והמציאה אולי ככה, וכל יום איתם המציאה איזה דרך שהיא אולי מפה יבוא. אמר לה הבן, אמא, לא צריך לתת לשם עצות. שיביא את הכסף, מה זה משנה איך יגיע הכסף? לאלוהים פתרונים. רבות מחשבות בלביש, ועצת אדוני יתקו. מה אנחנו יודעים בחשבונות שמיים? לכזו יש לו את המסלולים שלו. כל העולם כולו ניזון בשביל חלילה, יש איזה שביל מיוחד. שצריך להגיע, זה יגיע. מה צריך עכשיו להתערב? תעשה ככה, תעשה... מה? טוב. והנה אחים יקרים. יום אחד הגיע אליהם הביתה איזה עשיר אחד, דופק בדלת. הוא אומר להם, הוא אומר לבן, תשמע, אני רוצה לראות במרתף שלכם את היין של אבא. הוא אומר, תשמע, אני רוצה מהיין שיש לכם. הוא אומר לו, איזה יין, יש לנו חביות. הוא אומר לו, בוא נרד למטה. הם יורדים למטה, מה שהיה, הם שמו מים בחביות כדי לשטוף אותם. אז השיר הזה פותח את החבית, לוקח טיפה לטעום, ועושה, וואו, וואו, מה זה? מים. מים, שמהחביות, נראה נמצץ מהדפנות של החבית, קצת טעם של יין. אבל טעם של יין כזה הוא לא טעם בחיים שלו. אמר לו, תשמע, אני אשלם לך על זה, אבל אל תקזים איתי במחיר. בקיצור, הוא קנה ממנו סכום גדול של חביות, כל המים שהיה שם. והוא נתן להם חבילה של כסף גדולה, וזה כיוון שהם לא חשבו עליו בכלל. אנחנו חושבים כל מיני מחשבות, איך לנהל את העולם, איך יהיה ואיך לא יהיה, ואיך אני אעשה. מה אתה מנסה לעשות נגד מה שכתוב? זה מה שהשם רוצה, זה מה יהיה. השם רוצה עכשיו להתפעל במניין, לא להתפעל במניין, לא להתפעל. השם לא רוצה השבת הזאת פרקה ספר תורה, לא, אל תתחכם. השם לא רוצה שתטבול במקווה עכשיו, אל תלך למקווה. שאנשים עושים שטויות, מסכנים את עצמם, את החיים שלהם. מה זה מקווה? מה אתה מסכן את עצמך? בטלו על התבילותה. ביטלו את התבילה. נכון שזה מעלה, נכון שזה חשיבות, אבל זה מצווה. אפילו אם זה היה מצווה, זה היה נתחם בפני פיקוח נפש. אפילו שבת נתחם בפני פיקוח נפש. מה זה הדבר הזה? שאנשים עושים דברים שהגמרא אומרת, הפטור מדבר ועושה הוא נקרא אדיוט. מה אתה עושה? ופה זה לא רק פטור מדבר ועושה הוא, אלא מסכן עצמו. למה? אחים יקרים, עכשיו השם רוצה אותך בלי מקווה. עם הלב הנשפר שלך, שקשה, אתה קשה לך להתפלל בלי מקווה. כמו שאמר לו הרב, אבי לוי יצחק גברדיץ' שם עליו שלו, אמר לו, השם רוצה את הכאב שלך, אתה מתפלל, אתה אוף, לא טבלתי. השם רוצה את הלב נשבר שלך עכשיו. לא כמו שאתה בא כל יום, וואלה, נחי מקווה. אני ראוי להתפלל. אולי על זה השם לא רוצה אותך. תרגיש שבור. לא, תרגיש שבור, אני אתפלל ביחיד. עכשיו אני רוצה את זה. מה אנחנו מבינים מהחיים שלנו? מישהו יודע מה השם רוצה? זה מה שקורה, זה מה שהשם רוצה. אני חשבתי היום עוד יותר מזה. מרן הרב עובדיה, זכותו יגן לנו ברכי ישראל הביא מלכות סוכה, דין. מה הדין? חג סוכות. לילה ראשון, מצוות עשה מדאורייתא, בדיוק כמו ליל הסדר. בליל הסדר יש מצווה לאכול מצה, בחג סוכות לומדים גזירה שווה תתווה תתווה מחג המצות, כמו שבחג המצות חייב לאכול כזית מהמצה, כך חייב לאכול כזית פת בסוכה בליל חג הסוכות, בליל תתווה, בדיוק כמו בפסח. מה הדין אומרת המשנה ככה? ירדו גשמים? אומרת הגמרא, אם יורדים גשמים בחג זה סימן כללה. משל למה הדבר דומה לעבד שמזג לו כוס לרבו ושפך לו קיטון על פניו. עבד בא למזוג כוס לרבו, יש כאלה שלא יודעים מה זה למזוג כוס. חושבים שלמזוג כוס זה לקחת כוס, בקבוק ולמזוג לכוס. זה לא נקרא למזוג. למזוג פירושו של דבר, תמיד מזיגה, זה למזג. כמו שקורה למזגן, הוא ממזג את האוויר, רוצה לעשות מיזוג, כן? גם למזוג את הכוס, פירושו תמיד יש יין, ומוזגים אותו במים. אז הוא בא למזוג את הכוס של היין לרבו, לשים לו מים. לקח הרב, רבו, מי זה רבו? האדון שלו, לקח את הקיטון של המים, נתן לו בתוך הפרצוף שלו. איך? במילים אחרות מה? אומר לו, עוף מפה, לא רוצה שתשמש אותי. מה כתוב? אם ירדו גשמים בחג, זה סימן כללה, ומה הדין? יוצא מהסוכה,
הולך, אוכל בבית, בלילה הראשון, אוכל בבית. אמנם שכתבו הפוסקים, שאם זה עוד לא עבר חצות, וכבר עברו הגשמים, ייכנס, יוכל, אוקיי. אבל יוצא. תראה לך שכל הזמן רודש, יוצא. כתב מרן הרב עובדיה, זה בשם פוסקים, שאם מישהו בכל זאת אומר, אני לא אכפת לי, אני אוכל בסוכה עם הגשם, זה נקרא חצוף. זה כאילו האדון אומר, אל תשרת אותי, ואתה עושה לו בכוונה. לא אכפת לי, לא רוצה, לא רוצה. חזאת לך סתירה. אני אומר, הלך מפה, אתה לא מבין. מה אתה עושה לאדון? אתה מציק לו. אני לא רוצה. לא רוצה אותך פה, אוף. אל תהיה בסוכה שלי, לך מפה. אבל זה במילים אחרות, היום אומר השם, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, לכו מפה, לא רוצה אתכם. לא רוצה שתפעלו במניין. רוצה שתפעלו ביחיד, לך מפה. לך. לא, דווקא. מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה מלמד פה? אתה הולך נגד רצונו של השם. גדולי ישראל אומרים לך לא להתפעל במניין. גדולי ישראל אומרים לך לא להתפעל ללכת למיק, וגדולי ישראל אומרים לך להיזהר. אתה מסכן את עצמך ואת האחרים. אז מה? להיות חכמולוג? לנסות? תראו מה שקורה, השם מצילנו, תראו מה שקורה. צערנו. תראו מה שקורה, בריכוזים כאלה של אנשים חרדים, צדיקים, אשריהם ואשר חלקם, רוצים לעשות רצון השם. אבל לא ככה. אמרו לכם לא. תראו מה שנעשה בבני ברק, השם יצילנו, שהשם ישלח להם רפואה שלמה לכולם. אבל תראו מה שקורה. לא צריך ללכת נגד. השם אמר לך עכשיו, הלו, לך עמי בו בחדריך וסגור דלתיך בעדיך. חביא כמעט רגע עד יעבור זעם. מה עכשיו? מה העניין? לא, לא, אני עכשיו פה רוצה לתת גם איזושהי קונטרה שמאוד הרגיזה אותי. אתם יודעים, בושה וכלימה, מה אני אומר לכם? בושה וכלימה מה שנעשה כאן. די, אבל די, די, באמת די. די, אנחנו עכשיו כולנו בצרה אחת, לפחות אח לצרה יוולד, לפחות בתקופה כזאת, שקצת התאגדו. גם פה החילונים, לא אגיד החילונים, זה לא נכון. הקומץ הרעשני, הקומץ הזה של הכתבים, הפראי אדם, מחפשים לעשות עליהם על חרדים, זה בגלל החרדים, תראה איך הם נראים, פה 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 פה. גם פה, לא נמאס לכם כבר. זה לא מזכיר לכם תקופות אפלות שכל דבר היהודים היו אשמים? מה זה? שמה שעשו לנו פעם גויים, היום אנחנו שומעים שיהודים עושים לנו? בושה! מה זה הדבר הזה? אני רוצה לגלות לכם סוד. אתמול דיברתי עם אחד התלמידים שלי, אומר לי הרב, אתה יודע מה נעשה בצבא? ריכוזים חרדים זה עוד, תשמע, אין פה, זה כל אחד איש לעצמו. איש, איש לעצמו. בסדר, אז יש לך כמה אנשים שעשו לא בסדר. אוקיי. רבותיי, ארגון של המדינה, הצבא, יש ארגון של המדינה יותר גדול ממנו? של המדינה. בבקומים מגיעים חיילים להתגייס, סגורים בחדר אחד 1,500 חייל. זה מותר? למה? איפה כולם? למה אף אחד לא מתעורר? למה אף אחד לא צועק? למה? לכם מותר לעשות מה שבא לכם? שמעתי שהיה איזה קורס טייס, והיו שם חולים ולא ביטלו את הקורס, היו צריכים להשפז, לשים אותם שם בכולם בבידוד, אמרו לא, לא מבטלים את הקורס. זה בסדר? מה כאן קרה? יש הלכות אחרות. היום הצהריים שמעתי, הייתי בדרך, שמעתי את הרב משה בן לולו. הוא אמר, תראו מה שזה. אתמול ביפו. כמה ערבים ישבו ברחוב ביחד, באו שוטרים, אמרו להם ללכת. הם לא הסכימו, והם התחילו להתעמת עם השוטרים, ונהיה שם בלגן. איי, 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 רבותיי, אומר שהראו שדיברו על זה בעיתונות החילונית, מה הם כתבו? כמה אנשים התאגדו ובאו שוטרים, פיזרו אותם ברימוני הלם, לא הזכירו מילה אחת להגיד זה ערבים. אם זה היה חרדים, זה היה מתנוסס באותיות קידוש לבנה. על הערבים בתוכה תלינו כינורותינו. מה יהיה? זה לא יפסיק העליהום המכוער הזה? זה לא יפסיק? עוד לא למדנו לקח. אבל יבוא המשיח רבותיי ויתתה את כל האנשים האלה. אלה שחושבים את עצמם היום רוכבי אתונות סחורות, הם יושבים למעלה, הם אומרים לעם מה לעשות, הם יושבים בתקשורת, הם בעל הבית של העולם. אם תשים בשמיים קינך, משם מורידך נאום אדוני, אומר הקדוש ברוך הוא. דע לך בן אדם, היום אתה מרגיש גבוה? סתן לשועיה. חכה. ראית היום בעולם איך הקדוש ברוך הוא יפיל ממלכות? יפיל. יפיל. אנשים שאתמול היה להם נכסים וכסף, היום אין להם.
עשירי עולם, אנשים עשירים, חברות פשטו רגל, חברות גדולות, פשטו רגל. הקדוש ברוך הוא עושה סדר בעולם. אחים יקרים, אני מדבר על הכתבים שבטלוויזיה, ברדיו, בעיתונות, תחזרו בתשובה, תתעשתו. תדעו לכם שזה הרגעים האחרונים שלכם לשלוט. או שהשם יוריד אתכם, או שאתם תרדו למטה לבד. כדאי לכם להתחיל לתפוס קצת זווית במוח שלכם ולהבין שיש כאן בעל הבית לעולם. הוא כבר יראה לכם איך הוא סגר את כל העולם, משהו שאף אחד מכם, ואף אחד לא יעז להאמין שיכול לקרות. והנה זה מול העיניים של כולנו. אי אפשר לצאת, אי אפשר ללכת, אי אפשר לבוא, אי אפשר להתחבק, אי אפשר להתנשק, אי אפשר לתת יד, אי אפשר כלום! כולם בבית. סגר, כלא. אנשים בדיכאון. מי שאין לו יראת שמיים, אין לו אמונה, מסכן! כל היום יושב ליד הטלוויזיה, שמות השטויות שאתם מוכרים לו. מסכן! מה אתם יודעים לעשות חוץ מלייאש אנשים? אנשים שומעים גדולי תורה, תלמידי חכמים שומעים איך להתנהל, איך להתייעל. איך לשלוט במחשבה, איך לשלוט בשכל, איך לשלוט בילדים, איך לתת לילדים תעסוקה, איך ללמד. איי, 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 אחים יקרים. כמה מסכנים האנשים שהם חושבים שהם בלבטים על העולם, כשיבוא יום השם ויראה לכולם כמה הם אפסים, כמה קטנים הם יהיו, כמה הם יתבזו. איי, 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 זאת תורת העולה, חיים יקרים, זאת תורת העולה. יש לנו הרבה מחשבות בימים הללו, עכשיו יש זמן לחשוב, עכשיו כל אחד נהיה בודד, מתבודדים, יש זמן למחשבה, לא עובדים, המרוץ עצר, המרוץ פסק, אין יותר מדי עיסוקים, אין בנקים, אין כלום, אז אתה יושב בבית, אתה מתחיל לחשוב, אז יש זמן למחשבה. יש זמן למחשבה, מתחילים להתקדם. או ללכת אחורה, אחד משניים. יש כאלה שהמחשבות תורדות אותם מן העולם. חושבות מחשבות אבן. חושבים מחשבות של כפירה חס ושלום. יש כאלה שיש להם מחשבות דברים בוינה. אבא קורא לנו. ילדים הביתה. כולם לעלות הביתה, נגמר, מאוחר. הקדוש ברוך הוא קורא לנו. שובו אליי ואשובו עליכם. אמר אחד מגדולי האדמו"רים, במקום שיש חסרון כיס, צריך זירוז. אמר את זה על דרך הדרש, אמר את זה נפלא. אתם יודעים, באיברים שלנו שהשם נתן לנו בגופנו, לכל עבר יש לו כיס. אם זה הפה, אז יש לו כיס. כמו שהגמרא בערכים תתווה אומרת, שלפה יש כיס, שזה השיניים, שתי חומות, חומה של אבן, שזה השיניים, חומה של בשר. אני רוצה לדבר, אני יכול לסגור את הפה. אז יש לו כיס. לאף יש כיס. אני לא רוצה להריח, אני סותם את האף. לוחץ על שני הנחירים, ואני לא מריח. לעיניים יש כיס. יש לנו את העפעפיים. סוגר, עוצם עיניו מראות ברע. הנה, יש כיס. לאוזניים, גם להם יש כיס. כמו שהגמרא בערכים תדבב, כמו שאמרנו כרגע מביאה. שאדם, הקדוש ברוך הוא עשה לו אצבעות שהן משופות כמין יתד, משופין כמין יתדות, שהיא משמע דבר שאינו הגון, סגור את האוזניים, או שיחוף את העלייה, לכן השם עשה עלייה, לתוך האוזן כדי שלא ישמע דבר שאינו הגון. אוקיי. אומר אותו אדמו"ר, זאת תורת העולה. צו את אהרון את בניו לאמור, זאת תורת העולה. מה זה עולה? הגמרא אומרת, מסכת זבחים, שעולה באה על ערעור הלב. צו, אין צו אלא לשון זירוז, במקום שיש חסרון כיס צריך זירוז, עולה ערעור הלב. אומר אותו אדמו"ר, ערעור הלב, יש לו כיס או אין לו כיס? כשאדם מערער, יש פה איזה כיס, אפשר לסגור בשביל לא לחשוב? אין. זה המקום היחידי שאין לו כיס. יש כיס לאף וכיס לפה, כיס לעין וכיס לאוזן. כיס למחשבה אין. זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח כל הלילה עד הבוקר, ויש המזבח תוקד בו. דעו לכם רבותיי, זאת תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח כל הלילה. כל הלילה שזה הגלות, יש לנו הרבה, הרבה רבות מחשבות בלביש. עד הבוקר? מי שרוצה להחזיק עד הבוקר, איך יחזיק? יש המזבח תוקד בו. מי שיש של המזבח, יש של התורה תוקד בו,
אז דעו לכם, חז"ל לימדו אותנו שבמחשבה של האדם אין מקום להיכנס לשני מחשבות. אתה יכול לחשוב שתי דברים ביחד, אי אפשר. כשאתה תכניס את המחשבה של המזבח, את המחשבה של הקדושה, המחשבה של הטהרה, בתוך הראש שלך, דע לך, אתה יכול לשרוד את כל החושך של הגלות. אתה יכול לשרוד את כל החושך של הגלות. מי יכול להחזיק מעמד, אחים יקרים, לשלוט על מחשבה? זה נראה בלתי אפשרי? מה פתאום זה אפשרי? אם אני תמיד אתרגל לחשוב נכון, והמחשבה שלי אוטומטית, תמיד שאני אחשוב משהו, היא תתרומם למעלה, הראש שלי יעלה כלפי מעלה. יהיה לי תמיד כוח משיכה כלפי מעלה. כל מחשבה זה קודם כל רגע, מה השם רוצה ממני? מה השם רוצה מאיתנו עכשיו? מה זאת עשה אלוקים לנו? איפה אנחנו יכולים לתקן? במה אנחנו יכולים לשנות? איך אפשר שבעזרת השם אולי עד ליל הסדר הזה עוד בעזרת השם יהיה וישיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותיו, שבכל זאת יהיה מצב שכולם יהיו בליל הסדר יחד? איך? אפשר לתקן את זה? בוודאי שכן. אצל הקדוש ברוך הוא זה תשועת השם כערף עין. אתם יודעים מה זה ערף עין? הרפרוף של העין. אתם יודעים שלפי המדע, האדם יותר מעפעף בעיניים שלו מאשר רואה, וזה אפילו לא מפריע לך. באיזה מהירות העין עושה את זה? תראו, הקדוש ברוך הוא לא עשה לנו עפעף אחד שלם מלמטה עד למעלה, שאז היה מפריע לך לראייה. תראו איזה חוכמת השם משתבח שם עולד, איך אדם יכול להיות אטום. חוקרים לך חיידקים ווירוסים, הם מחפשים תרופות לחיידקים ווירוסים, מחפשים כל מיני חיסונים לדברים. איך אתם לא פותחים את העיניים שלכם לראות מי זה ברא את העולם הזה, מי יצר את הווירוס, מי יצר? תראה איזה מערכות יש לכם בגוף, תראה איזה דברים, פלא אפלה ואפלה. איך? תח עיניהם מראות. עיניים שלהם סגורות. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלך. איזה גוף מופלא, איזה עין. איך העין מנקה את עצמה. איזה דמעות, איזה וישרים יש לנו כל הזמן מנקים את העדשה. אם היה לנו אף אחד גדול, זה היה מפריע לנו לראות, כי עד שהוא היה נסגר הנפתח, יש לנו אחד מלמטה, אחד מלמעלה, כדי שהמהירות תהיה, וזה לא יפריע לנו. וזה זז, במהירות בזק. שזה לא מפריע לך לראות. זה לא עכשיו עושה ככה ובזמן הזה. אתה היית נוהג ועד שזה נסגר ונפתח, כבר היית נכנס בקיר. לא. תשועת השם, כערף עין. כמו שהעין זזה, אתה, טק, בשנייה אחת. שנייה אחת. בין רגע, אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא יכול להיפלא מהשם כל דבר, יכול בין רגע להעביר את כל זה. אומר לכם, המצב של אחרי הקורונה הוא גם לא כזה מזהיר, לולא השם חלילה. אחים יקרים, אתם לא מבינים כמה אנשים נשבר מטה לחמם. כמה פשטו רגל, חברות שפשוט, הם לא יקומו עוד פעם, אחרי שזה ייגמר, פשוט יש מנה אנשים שישארו בלי עבודה. אנשים שיש להם משכנתאות, אין להם מה לשלם את המשכנתא, הם לקחו התחייבויות. אתם לא מבינים באיזה מצב עם ישראל נמצא, אתם לא מבינים באיזה מצב העולם נמצא. אתם לא מבינים מה הולך כאן. אנחנו חייבים להתעורר. אם נצעק אל השם, אחים יקרים, אם נרים באמת עיניים למעלה, אם המחשבות שלנו יהיו אליו יתברך, אליו, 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 רק אליו, לא לשטויות שמוכרים לנו בתקשורת, בתשקורת הזאת. אנשים שאין בינם ולבין אמת כלום. אין בינם ובין האמין להעביר מסר אמיתי, כלום. כלום, האמינו לי. כלום. הכל אינטרסנטי והכל ריק מתוכן. לא אכפת להם מטובת הציבור, לא אכפת להם מכלום. אכפת להם להעלות כותרות, סקופים. זה לא מעניין בכלל. שכל אחד מאיתנו יפקח את העיניים שלו
זירוז, צריכים לזרז את עצמנו, אחים יקרים. להגיע לליל הסדר, ועם כל הקושי, גם אם חלילה בליל הסדר, עדיין המצב הזה נמשך. וואו, אתם חושבים על זה? ליל הסדר, תפילה ביחיד. מנחה של ערב חג. ערבית של חג. הליל בבית. שחרית. בלי ספר תורה. ביחיד. סבים וסבתות רגילים לראות את הילדים על השולחן שלהם, הם לבד. בנים רגילים להיות על השולחן הוריהם, הם לבד. לפעמים זה זוג עם ילד. צעירים, טריים. והם בבית, כי הם שרים בכל השומעים, בכל הרבנים, בכל התורה. שרים בבית, וזה השם שהשם רוצים לך עכשיו. אז אתה עצוב? צמח, אני מקיים רצון השם. עכשיו השם רוצה את העבודה הזאת שלי. שקשה לי, ואני בכל זאת שמח. רגע, מה, אנחנו חולקים על השם? אני לא שמח. כמישהו אמר לי, אני אומר לך, הרב, אני הולך לכל הסדר הזה לבכות. אתה השתגעת, זה חג החירות, גאולה, צריך לשמוח. איך להיות לבד, איך? אחים יקרים, יהודים בתוך הגטו עשו מצע וברכו שהחיינו. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? אתה בגטו? אתה תחת שיפוט גרמני חלילה? מה אתה רוצה? מה את רוצה, גבר? תשמחי! תשמח! השם מנסה אותנו ככה לראות. בוא הנה, אתה אוהב דובד את השם? או שבגלל שכיף לך בעשר, אתה עושה סדר. אני לא עושה סדר! זה הסדר האמיתי. הסדר זה לעשות סדר בראש. כאן, כאן צריך להיות סדר. זה מה שהשם רוצה עכשיו? קדש ורחס קרפס. כאילו יש כאן 100 איש. אחים יקרים, הנה אני יושב פה עכשיו. ואני כמעט לבד. ואני רגיל להיות עם ציבור בן פורת יוסף, בכל יום חמישי בן פורת יוסף, ציבור גדול. אז מה, אני מרגיש איזשהו חיסרון? זה ודאי. אני מרגיש. זה לא מפריע לי. זה מה שהשם רוצה עכשיו? שאדבר מול מצלמה? ואתם בבית תשבו ותראו אותי? ואתם בבית תשמחו? ואתם בבית תוכלו לדעת עוד משהו ועוד איזה חיזוק באמונה ועוד איזה חיזוק בהלכה? וואו! זה מה שעכשיו השם רוצה. אם לא, אם אני אחשוב אחרת, זאת אומרת שכל החיים אני עובד את עצמי. אני מחפש את מה שנוח לי. הרי אם היה נוח לשם שעכשיו יהיה לי שיעור באור יהודה מלא, אז גם זה היה עכשיו. אלא אם זה לא, אז השם לא רוצה. אז איפה הדיון עכשיו? אז מה, אני... תשמע, השם, אני לא... מה, אני לא מסכים איתך? יש מילה כזו? אני שמח. זה מה שאתה רוצה? ישמח ישראל ועושיו בני ציון יגילו במלכם. ישמח השם במעשיו. אתה שמח? אני שמח. ככה אתה רוצה? זה מה שיהיה. אני לא יודע. יכול להיות שבמשך כל השנים, ה-30 שנה האלה שהשם יתברך, ישתבח שמו ונתן וייתן עוד שנים רבות בעזרת השם לתת שיעורים, יכול להיות שזה השיעורים הכי גדולים, יגידו בשם, שמה, זה השיעורים הכי גדולים שלך שהיום. שהיית מסוגל לשבת מול מצלמה, יש כאלה שקשה להם, אומרים, שמע, אני לא מסוגל לעשות את זה. זה לא כאן. ואני מרגיש שעכשיו אני יושב מול אלפים. מול אלפים. אתם יודעים, מוצאת שבת אחד. הזמין אותי הרב יצחק יוסף, השם ישמרו ויחיו, הראשון לציון. בנו של מרן, שיבדל לחיים טובים. אז הוא הזמין אותי לדבר בירושלים. אתם יודעים, יש רק רב מקדים לפני השיעור שלו במוצאת שבת. אז הגעתי לבית הכנסת שם. אני הייתי בטוח שבשיעור המקדים יש שם בית כנסת מפוצץ, ואני רואה שבקושי יש שם איזה 20-30 איש. דיברתי. סיימתי לדבר, הגיע הרב יצחק, נתן את השיעור השבועי שלו, סיים. אז שירדנו יחד במעלית, אומר לי הרב יצחק, הרב זר, תגיד לי, אתה שמחת? אמרתי לו מאוד. אמרתי, לא, אתם לא מבינים, יש רבנים כאן שחשבו שיבואו אנשים לראות אותם, והם מסתכלים שיש קצת, אז הם קצת אולי מקבלים איזושהי חלישות דעת כזאת, הרגשה לא נעימה, שמה, באתי עד ירושלים, בסוף שזה באתי, אני הייתי עושה שיעור בשכונה, היה יותר אנשים. אומר לאנשים לא מבינים, זה לא מה שפה, זה דרך הלוויינים, רואים אותך אלפים. אמרתי לו, הרב, הכל בסדר. אני מבין את זה, אני רגיל לזה. אחים יקרים, אנחנו לא שחקנים בבמה ולא בבימה. אנחנו לא צריכים רייטינג.
אני רוצה רייטינג בשביל שיהיה אנשים שישמעו, שיחדור להם ללב. אז עכשיו יש את הצפייה דרך הבית, גם התפילה דרך הבית. היום גם שומעים תפילה ברדיו וכולם מצטלפים בנלים בבית. נו מה? אז אותו אחד שעומד שם באולפן ומתפלל עם השרה, הוא חושב שהוא לבד? או, כמה אלפים מתפללים איתו עכשיו. אני לא יודע אם היה פעם מניין כזה גדול, אמנם שאין לזה דין של מניין, כן. זה לא תפילה בציבור, זה תפילה עם הציבור. יש לזה, מרן כותב שאדם שלא יכול להתפלל, לפחות יכוון את השעה שלו עם הציבור. הגמרא מספרת שם, הרב נחמן, בברכות, מרן הביא את זה בטור בשולחן ערוך, שמרב נחמן התפלל. אז אמרו לו, למה לא באת לבית המדרש להתפלל? אמר, אני לא יכולתי להגיע. אז אמרו לו, טוב, אז למה כבודו לא דאג לפחות להביא כמה עשרה אנשים, לקבץ אותם שיהיה לו מניין? אמר, תריך לי מילתא. אמר, טוב, אז לפחות היית שואל, מתי, להתפלל עם הציבור? אמרו לו, תשמע, אמר להם, מה יקוליי, מה? אמרו לו, מה אתם כל כך עושים מזה? אמרו לו, תדע לך, יש כוח גדול לתפילה בציבור. נכון? יש כוח גדול לתפילה עם הציבור. מרן אומר שבן אדם שלא יודע להתפלל, לא יכול להתפלל עם הציבור, פחות יכוון את השעה שהציבור מתפלל. אז הנה, יש לנו שעה מכוונת. רבותיי, איפה היה דבר כזה? אולי זה מה שהשם רוצה עכשיו. איפה היה דבר כזה, רבותיי, שבאותה נקודה, באותה שעה, למשל, בבוקר בשעה 7:30, יש תפילה בכל ברמה, מאות אלפים ביחד מתפללים 18. אתם מבינים מה שזה? זה הרי מתחילת התפילה, עומדים שם מניין, ואתה שומע בבית הכל, אתה שומע השתבח, ואתה עונה אמן, אתה אומר לשמי רבה, אתה אומר קדושה. אתה לפחות מרוויח את כל הברכות, ואת כל העניינים, ואת כל חזרת השעץ, השתבח שמולד, ברכו, הכל. בסדר, התפילה עם הציבור, לא בציבור, עם הציבור. אבל איפה היה דבר כזה, מניין כזה ענק? איפה? איפה? שחרית, מנחה, ערבית, פילי פלאות. אז מי יודע מה השם רוצה מאיתנו? זה מה שהשם רוצה, זה מה שאני עושה. השם רוצה כזה ליל הסדר? זה הליל הסדר שיהיה עכשיו. דווקא מכאן תצמח הישועה. אחים יקרים, פה צריכים לגלות אמונה. צו, לשון זירוז, איפה שיש חסרון כיס, אין כיס במוח, כאן ליישר את המחשבה. מלבב שיכוון ליבו לאביו שבשמיים. חד המרבה, מרבה, יש ציבור. חד המרעית, שם מתפלל ביחיד. מלבד! קבל ליבו לאביו שבשמיים. אל תיתן לקדוש ברוך הוא עצות איך לנהל את העולם. תשמע מה שהשם רוצה ואת זה אתה תעשה. לזה קוראים עבד השם. עבד השם זה לא אחד שעושה מה שהוא רוצה לעשות, מה שנוח לו לעשות, מה שכיף לו לעשות. כיף לי לעשות סדר עם המשפחה, כיף לי, כיף לי. אחים יקרים, עבודת השם לא נמדדת לפי כיף לי, היא נמדדת לפי מה שהשם רוצה. אחד שעושה מה שהשם רוצה זה העבד השם. לא אחד שכיף לו. לא אחד שכיף לו. אחד שמחפש מה כיף לו, אז הוא עובד את עצמו, לא את הקדוש ברוך הוא. אז בליל הסדר הזה, אחים יקרים, כולנו נהיה שמחים. אילו לא הוציאנו הקדוש ברוך הוא ממצרים, עדיין היינו אנחנו, בנינו, בני בנינו, עבדים לפרעה במצרים. כל אחד צריך לחייב להרגיש את זה. איזה שמחה. וכשמסבירים על דם, אז לדבר על מכת דם בהרחבה, בצפרדיה, בכינים, וערו, ודבר, ושחין, להרחיב את כל המכות, להרחיב אותם לילדים, ולספר להם על זה ממש בהתפעלות, כאילו, וואו, עכשיו אתה פעם ראשונה מספר על זה. יש כאלה שכאילו מספרים כי צריך לספר, אז אתה שומע את זה יבש, למה? כי, תשמע, מה אני אספר לו? הוא כבר מכיר את זה. אחים יקרים, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יש דיסקים של רבנים, בכלל הדיסקים של רבנים, יש גם את הדיסקים שלי. יש אנשים שאמרו ששמעו את הדיסקים שלי במשך עשרות פעמים. מה, לא נמאס לך? שמעת את זה. יש סרטים שאתה ראית בחיים שלך 10-20 פעם, וכל פעם שאתה רואה את זה אתה עוד פעם. מה העניין? איך זה מוגש? אחים יקרים, כשזה מוגש טוב, גם אותו אוכל לא נס לחו ולא קעתה אינו. שמישהו רואה אותך מדבר את הדברים ב... בסדר, הוא מספר, אתה יודע, הוא מספר בשביל לספר. הוא לא מספר כי זה חלק ממנו. עכשיו זה בו יוצא לו מהעצמות. הוא מספר כי ככה כתוב שצריך לספר. שואל מה נשתנה, כי צריך, כתוב שצריך לשאול מה נשתנה. לא! זה יוצא לי מתוך הגוף, זה יוצא לי מתוך העצמות. זה יוצא לי מתוך האמונה. זה יוצא לי מתוך אהבת השם. איי, השם יתברך, אני אוהב אותך.
אתה אומר לנו, אהבתי אתכם, אמר השם, ואנחנו אומרים לך, ריבונו של עולם, אנחנו אוהבים אותך. אנחנו מודים לך. ואנחנו נאמר לפניך הלל בליל הסדר, הלל פעם בשנה, רבותיי, אומרים הלל נעים ברכה בבית הכנסת. השנה אין בית הכנסת, חס ושלום אולי יהיה. חס ושלום אין בית הכנסת, אבל השנה אולי יהיה בעזרת השם, עוד מי יודע. אבל אם חלילה אין. אז רבותיי, יש לך הלל בבית הכנסת פעם בשנה, נאמר בלילה עם ברכה. אין הלל בלילה. ממזרח שמש עד מבוא מעולל שם אדוני, כך נאמר בהלכה. מי הבוקר עד הלילה, זמן מהירת הלל. אדם שלא אמר הלל בכל המועד, או בכל המועד סוכות, או בכל מועד פסח, או בחנוכה, או בשבועות, או בראש חודש, מותר לו להגיד הלל מהבוקר עד מבואו. מה זה ממזרח שמש עד מבואו? ממזרח שמש עד מבואו מעולל שם אדוני, זה הלל. ממתי? מהצאת החמה עד שקיעתה. אז איך פתאום אתה אומר לי הלל בליל הסדר? מה? השתנו הדברים? אלא הלילה של ליל הסדר רבותיי נקרא היום. אותו הלילה כתוב שיעיר כמו בוקר. בצאת ישראל ממצרים. אז אומרים הלל בלילה. רבותיי זה משהו משונה מאוד, זה יחיד. כמו שאומר, אומרים חז"ל, 18 יום שהיחיד גומר בהם את ההלל ולילה אחד. 18 יום ולילה אחד, רק לילה אחד! הלילה הזה לשם. מה זה? ליל הסדר. הלל עם ברכה, הלל שלם. גם נשים צריכות לומר הלל. מרן הרב עובדיה עליו שלום היה מספר, שהדבר הראשון שהיה בא הביתה עם בית הכנסת היה שואל את הנשים. רגע, רגע, עוד לא מתחילים סדר. אמרתם הלל? אמרת הלל? אמרת הלל? למה? תגידו הלל. תגידו הלל עם ברכה. הלל עם ברכה, אחרי זה מתחיל סדר. וכתוב בהלכה שצריך לכוון בהלל שמברכים בלילה בבית הכנסת, בתפילה, לפתור את ההלל שבהגדה. אז הנה לנו מברכים את ההלל, ואומרים אותו בשמחה. אני בבית! אבל ככה השם רוצה, הללויה, הללו עבדי אדוני, הנה אני עבד השם, אתה רוצה בבית, אני זה בבית! אתה רוצה שאני אשמח בבית כמו בית כנסת, אני שמח בבית כמו בית כנסת! אתה רוצה שאני אהיה בבית בליל הסדר בלי ההורים שלי? חסר את הסבא, חסר את הסבתא, חסר את המעדנים שלי, חסר את האווירה, או, אנחנו נעשה אווירה. השם רוצה לראות, בוא נראה אתכם לבד, תעשה אווירה, בוא נראה. מה, אתה נשמע אחר לאחרים? בוא נראה אותך לבד. הופה, הופה רבותיי, מצאנו איזה משהו חדש בעבודת השם, שיטה חדשה, בוא נראה אותך, שירה חדשה שיבחו גאולים, יש עכשיו גם שיטה חדשה, בוא נראה אתכם עכשיו. או, בזאת תיבחנו, חי פרעים, תצאו מזה, בוא נראה אתכם. ככה אתה נמדד. רבותיי, יהודי שישב בשנה הזאת בשמחה בבית שלו, אפילו שהוא זוג צעיר עם בן קטן, עם שתי ילדים קטנים. זוג שרגיל במשך שנים בחיים שלו, הוא נסתק כף רגלו הצג על הארץ, לא יודע מה זה. הוא לא יודע מה זה להכין אוכל לליל הסדר, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע איך להתארגן. וזה פעם ראשונה, והוא עם השיניים שלו מכין איזה אוכל, גם בלה, אתה בא בליל הסדר, רואה שגם אוכל יצא כזה, איך אומרים בעברית, כזה חצי על הפנים. לא בדיוק מסתדר האוכל. ויאללה! השתבח שם עולד, על מצות וברורים יאכלו, גם מצה, גם מרור, הכל בסדר. זה מה שהשם רוצה? זה מה שיהיה. טעים. זה מה שהשם, אתם יודעים, פעם היה סיפור. היי, תשמעו איך עובדים את השם יתברך. הבעל שם טוב, פעם היה השם עם התלמידים שלו. בישראל בעל שם טוב, זכותי הגן עלינו ועל כל ישראל. היי, רבותיי, תשמעו מה שזה. הבעל שם טוב ידוע שהיה עושה עליית נשמה. והתלמידים לפעמים יושבים לידו ורואים פתאום הפנים שלו נהיות אדומות כמו אש. הוא פשוט נעלם להם. הם ממתינים, הם לא זזים, לפעמים זה חצי שעה, לפעמים זה שעה, לפעמים יותר, לפעמים פחות. ופתאום אתה רואה את הרב כאילו חוזר ומחייך. שואלים אותו התלמידים, רבנו, אולי יספר לנו מה היה? תשמעו, תקשיבו, אחים יקרים. תשמעו. אומר להם הבעל שם טוב הקדוש, אתם לא מבינים מה אני עכשיו ראיתי. מה ראית? אמר להם, ראיתי בשמיים המלאכים רוקדים. ראיתי שמחה גדולה בשמיים. מה קרה? יש איזה יהודי ויהודייה מבוגרים, שני זקנים, גרים בבית והם עניים מרודים. הגיע ליל שבת קודש, ניסו להשיג קצת כסף. והבעל לא השיג כלום חוץ מאיזה גזר אחד, איזה חתיכת תפוח אדמה ואיזה חתיכת שומן של עוף. לא עוף, שומן של עוף. האישה לקחה את זה
במשלם מזה מרק. איזה מרק כבר יצא מים עם גזר אחד, חתכת תפוח אדמה, זה שומן של עוף. מה יכול לצאת? היא זרקה בפנים קצת מרגרינה, שייתן קצת טעם. נו נו, בסדר. והנה רבותיי, אומר הבעל שם טוב, אני רואה את הזוג הזה, מגיע הביתה הבעל, והוא מתחיל לשיר. שלום עליכם מלאכי השלום, מלאכי עליון. מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. וקיצור רבותיי שר, ועובר לשד חיין, ועובר לפה, ועובר לשם, וכולו שמח ואשתו לידו. והנה רבותיי, הוא עושה קידוש על היין, באיזה שמחה, ואומר לאשתו, אשתי בוא נלך לטול ידיים. הם נוטלים ידיים, והוא אחר כך מנגב את הים, ורח אשר כדי שאנו צלצבנו את יד ידיים, נגב את ידיו, ניגש לשולחן, מחזיק את שני החלות, מברך המוציא לחם מן הארץ, תובל את הפת במלח ונותן לאשתו חתיכה. אשתו הולכת למטבח ואומרת לו, בעלי, והנה עכשיו אני מגישה לך את הדגים. איזה דגים? נזיה לו צלחת מהמרק. הוא לוקח את הלחם, את הלחם שלו, את החלה, תובל במרק. אשתי, איזה דגים, איזה דגים, אין דברים כאלה. מה זה, זה חריימי? הוא אוכל את זה והוא מסיים, היא אומרת לו, והם שרים, איזה שמחה, תודה לך, השם, איזה דגים. הם גורמים לאכול את הדגים, את הדגים. היא אומרת לו, בעלי, עכשיו אני אביא לך צלחת עם אורז ואפונה. היא שמה לא עוד פעם רק. והוא אוכל, וואי, איזה אורז אשתי, ואיזה בשר, הם שרים עוד פעם, והוא הולך לדעה לו, בעלי, עכשיו אני מביאה את העופות, ואת הבשר, ואת יודעת, כל הממולאים, ועוד פעם צלחת מרק, אתם יודעים שאין שם אולי איזה עיגול של גזר, ואיזה עיגול של תפוח אדמה, וחתיכת שומן של עוף, והוא עוד פעם אוכל. והם שרים, מרוב השמחה שלהם, אומר הבעל שם טוב, הם קמו, והתחילו לרקוד הזוג הזה. וביחד איתם רקדו כל פמליה של מעלה. אומר, היה לה קדוש ברוך הוא עונג מהזוג הזה, עונג גדול ונורא. אתם שומעים אחים יקרים? תשמעו על איזה אנשים מדובר כאן. אין להם אוכל. מישהו אחר היה בוכה, הדמעות שלו היו נופלים בתוך המרק, אולי המרק שלו היה קצת יותר טעם של מלח. אבל אתם מבינים איך הם אכלו את זה? ואכלו את הבשר בלילה הזה על מצות, ומרורים יאכלו, איך שיהיה, מצות, מצות, מרורים, מרורים, איך שזה לא יהיה, תאכלו, יאכלו, תאכל. זה מה שהשם רוצה, תשמח בלילה הזה. לא משנה איך. ואמרתם, זבח פסח הוא. ככה זובחים את הפסח. ככה שוברים רבותיי את הפסח, את אותו עגל של מצרים, שאותו היו עובדים. אנחנו קוראים אותו. כי המצרים מאמינים בכוח. כי המצרים לא ימינו בהשם יתברך. מי השם אשר ישמע בקולו אמר פרעה. אבל אנחנו רבותיי, יעמו בצון מרעיתו, בואו לפניו, בואו לפניו, שערה בתודה חצרותיו בתהילה. הודו לו, ברכו שמו. כי טוב אדוני לעולם, חסדו, ועד דור ודור עם אותו. החסד שלו לעולם. רבותיי, אין רגע בלי חסד. חסד השם, מעולם ועד עולם על יראיו. ערך אפיים הוא גדול חסד. הוא לא חסד, כולו טוב. אי, עכשיו אני לא רואה את הטוב. אתה לא מחפש אותו. הזוג הזה ראו את הטוב בתוך המרק בפעם הראשונה בתור חיימה, בפעם השנייה ראו את זה בתור זה, בפעם השלישית בתור זה. והנה, תראה, זה לא מה שאתה רואה בעיניים, זה השאלה פה. אחים יקרים, פסח זה יציאה מעבדות לחירות, והעבדות האמיתית, רבותיי, ידעו לכם, זה לא בגוף, זה גלות הנפש. זה פה. האם אני יכול, רבותיי, לצאת מהמצרים הזה? שלכאורה אולי ההרגשה שלי היא שפסח תלוי באוכל, באנשים, הוא לא תלוי בכלום, הוא תלוי בך, בי, בך, בנו, אנחנו ובננו ובני בננו. איך אנחנו נעשה את הדברים, הילדים שלנו יראו, יהודים יחביאו תפילין במחנה והניחו אותם.
היו תופסים אותם, היו מרסקים להם את העצמות, היו יכולים להיהרג על זה. אישה יהודיה. סיפור שסיפרתי לכם פעם. היי, הגמרא אומרת מסכת גיטין על הפסוק, כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצאן טבחה. עם ישראל, הורגנו כל היום, אנחנו נהרגים בשבילך. אישה יהודיה בתוך הגטו. הייתה בהיריון. נולד לבן, בעלה נרצח, אמא של אבא, של אח שלה, אין אף אחד בעולם. אישה פטורה מלמולת בנה. ישנה מפורשת, מסכת קידושין. חיוב של ברית מילה זה על האבא. מי שצריך למול זה האבא. אם לא האבא זה הבית דין. אם לא הבית דין אז הילד עצמו שמגיע לגיל 13. האישה הזאת רבותיי בתוך הגטו מחזיקה את התינוק שנולד לה. היה יום השמיני ללדתו. היא עטפה אותו כמו חבילה. היא רצה לקצין נאצי. יימח שמו ויאבד זכרו. אדם קר יותר מקרח. אתה נוגע בו, אתה מתקבל קביעות קור. אנשים נטולי רגשות לחלוטין. המילה רגש והם, אין שום קשר ולא מקרי גם. האישה הזאת רצה לקצין הנאצי וחוטפת לו את הסכין ובורחת. אז הוא מסתכל ככה בהנאה, מחכך את ידיו, אומר, אוה, בוא נראה הצגה, היא חטפה לי את הסכין, היא רוצה להתאבד. רואה אותו מתרחקת ממנו מרחק של כ-20 מטר, היא עוצרת, מניחה את הילד על איזה סלע, פותחת את החבילה ורואים תינוק. היא לוקחת את עבר הברית והיא מברכת, היא עושה לו ברית, והיא מחזיקה אותו ואומרת, ריבונו של עולם, עכשיו הבן שלי יהודי, עכשיו שיהרגו אותו בתור יהודי. היא באה לקצין הנאצי ואומרת לו, בוא, קח, תהרוג אותי ואת הבן שלי. מה הקדמתי ואמרתי לכם? אני לא צריך להגיד לכם את זה, כולכם יודעים, אה? של הנאצים אין רגשות. אתם מתארים לצלכם שהקצין הנאצי התפעל, הזדעזע, הסתובב והתחיל לברוח ואמר, איזה עם מטורף. כן, עם מטורף. אנחנו משוגעים על הקדוש ברוך הוא. אחים יקרים, אם אנשים עברו כזאת תופת וככה התנהלו עם הבורא, אז אנחנו היום, ברוך השם, נכון שהמצב לא פשוט. לצערנו אנחנו שומעים על עוד נפטרים, על עוד חולים, על עוד הידבקויות, וברוך השם גם על עוד מחלימים. אבל אנחנו צריכים לדעת, השם מחכה לנו לראות אותנו כמו ילדים גדולים שיודעים להתנהג גם במצבים כאלה. שיודעים להרים את העיניים למעלה ויודעים להתפלל גם ביחיד כמו יהודים. לא להתפלל במרוצה. לא להתפלל בזלזול עם בגדים ככה כשלבלה. להתפלל עם פיג'מה, מתפלל כמו איזה... כתוב בשולחן ערוך שצריך להתפלל, להצטיין במלבושים. אתה עומד להתפלל לפני המלך. איך שהיית הולך לבקר איש חשוב, ככה צריך להתפלל, להתלבש בתפילה. אז מה, בגלל... יש אנשים, רבותיי, כך מופיע בהלכה. למשל, בואו קחו את השבת הזאת, אז לא הולכים לבית הכנסת, אז הוא נשאר בבית עם בגדי חול. למה אתה לא מתלבש לשבת? מה, אני לא הולך לבית הכנסת. מה, לובשים בגדי שבת בשביל לראות אנשים? מה זה קשור? חג! תלבש יפה! אז נעמוד בתפילה, בבית, תפילה בכוונה, בעלל נשיר, כמו בבית הכנסת. אפילו ראו בנים את גבורתו תשיר, כאילו אתה במניין. ראו בנים את גבו, מה זה משנה, איזה מנגינה שאתה רוצה שתנגן? הילד שלך יסתכל מהצד, יגיד, בוא נה, אבא שלי, מה זה? אבא שלי הוא אמיתי, הוא לא שר בגלל הבית כנסת, הוא שר כי צריך לשיר בתפילה. רננו צדיקים באדוני. נשארים נבטי, למה זו מדי פוסקים? רננו צדיקים בשם, שאתם מזכירים את שם השם, תרננו. תשאיר. אדם שחס ושלום עובד את השם בעצב? אוי וואי, אתם יודעים מה כתוב חס ושלום בר מינן, פרשת הכללות שילך על אויבינו וסוננו, פרשת כי תבוא, פרשת צדיק חטא כללות שם בר מינן,
שם כתוב, הכל תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב ומרוב כל, ועבדת בר מינן את האויבים. תחת אשר לא עבדת, רבותיי, צריך לעבוד בשמחה, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו ועד דור אמונתו. כן. נשמת כל חי בליל הסדר תאמר בשמחה, חד גדיה בשמחה. אבל אני רוצה לומר לכם שאתם תראו, מי שישמע בקולי, קולי, מי אני אומר? אני אומר לכם מה שחזל אומרים. מי שישמע בקול התורה, מי שישמע בקול השם, ויעשה את הסדר הזה לבד, כמו שאמרנו, עם שיא השמחה, בעזרת השם שנה הבאה, אפילו שהוא יצא להורים שלו, הוא יגיד, תשמע, ליל הסדר כמו שנה שעברה, ליל הקורונה, ליל הסגר, ליל הסגר, לא ליל הסדר, ליל הסדר והסגר, לא היה לי ליל הסדר כזה, כזה יפה בחיים שלי. אני חותם לכם על זה. זה יהיה בשבילכם משהו, תמונה מן העבר, לספר לדורות, אתם לא יודעים איזה ליל הסדר היה באותה שנה. שנת תשפ"ט, שנת פלאות, אתם לא מבינים איזה ליל סדר היה, הייתי רק אני ואימא, ודודי הקטן היה בעגלה, לא היה לי אפילו למי להגיד והגעת לבנך, אמרתי לו כל רגע תשתוק כי הוא בכה. אבל היה לי ליל סדר כזה עם אימא שאין דברים כאלה. אני אומר לכם, ותבדקו את מה שאני אמרתי, אתם לא תאמינו, אתם תגידו בוינה, זה היה הסדר הכי יפה שלנו בחיים שלנו. פעם ראשונה שהצלחנו לעשות לעצמנו סדר בראש, השם רוצה לראות בוינה, תסדר את עצמך, נראה אותך. הצלחנו! עברנו את זה. איזה יופי היה, תשמע, זה היה לסדר, אין דברים כאלה. לספר ביציאת מצרים, כמו שאמרנו, אחים יקרים, בשמחה, הזוהר הקדוש כותב שם, יש זוהר שמופיע במגיד, שצריך לספר שהקדוש ברוך הוא רואה שהבנים שלו מספרים את הסיפור הזה בחדווה, בשמחה. לא סתם מספר, בשמחה. איזה זכות, איזה מעלה יש לאותם אנשים. איזה מעלות. ובפרט, כמו שאמרנו כרגע, שלפום צער האגרה, כמה שיותר קשה, הוא השנה קשה לשמח, ובכל זאת הוא שמח. בכלל. בכלל! לכן, אחים יקרים, נכין את המצרכים לפסח בשמחה. נכין את נקנה את המצרכים בשמחה, נכין אותם בשמחה, נצלה את הזרוע בצהריים ונשיר. נבשל ביצים ונשיר. נכין את הקרפס ואת החסה ונשיר. נבשל את האוכל ונבקש מהשם, ריבונו של עולם, אני לא יודע דבשל. אני לא יודע דבשל כמו אמא שלי, תעשה טוב ותעשה לי חסד. שיהיה ברכה באוכל הזה, שיצא טעם טוב לכבוד החג. אתם תראו פילי פלאות, זה ניסים. פתאום יוצא טעם שלא אימנת לך בחיים שלך. אני לא יודעת לבשל, אני לא יודע לבשל, אני לא יודע מה לעשות. תעשה. כמו שעשו במשכן. אבותיי במשכן, אתם יודעים איך אנשים הגיעו? הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל לעשות לו משכן. מי יעשה משכן? אתם יודעים איזה עבודות היה במשכן? ורוקם בזהב ובתחלת. אתם יודעים מה זה? זה רקמה עדינה של חוטי זהב עם תחלת. זה צריך להיות אומן. זה עבודות אומנות עם צורות של עריות בתוך הרקמה. דברים שלא יאומנו, זה צריך להיות ממש אומנים. ולעבוד עם אבנים. עם אבנים. אבנים טובות ומרגליות. אתם יודעים, בן אדם שעובד בטיח, בטית, תן לו לעבוד עכשיו בתור יעלומן. יש לו ידיים כמו... הוא יכול לטש איתם קירות. הוא יעשה בקיר ככה, הוא לא צריך נייר לטש, הוא משאפשר לך את הקיר. זה תן לו לעבוד ביעלומים, הוא יגיד, איפה יעלום? הוא לא מרגיש כלום. עם ישראל, להזכיר לכולנו, הם עבדו במצרים, בחומר ובלבני, הוא יכול לעבודה בשדה. אין להם שום רקע, שום משהו, מחנה. לעבודות כאלה שמצריכות מחשבה ואומנות. איך השם מבקש מהם דבר כזה? איך? אלא מאי? אחים יקרים, מהברכה שמשה רבנו ברך אותם בסיום עבודת המשכן, אנחנו נוכל להבין הכל. כתוב ברש, כתוב בפסוק שכשהם סיימו לעבוד את עבודת המשכן, כתוב שם ויברך אותם משה.
אומר רש"י, מה ברך אותם משה רבנו? איזה ברכה, מה אמר להם? מה אמר להם? אומר רש"י, מה הוא ברך אותם? נביא חז"ל, שאומרים חז"ל, אמר להם משה, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם. אותה אני שואל אתכם שאלה, מי ששורה לו שכינה בידיים, זה משנה מה הוא יעשה? הוא ייקח עכשיו שלוש מצרכים, יערבב אותם, יצא לזה טעם של גן עדן. מה זה משנה מה הוא יעשה? כל מה שהוא יעשה זה יצליח. הרי כל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו, נאמר על יוסף, למה? כי היה השם איתו. והשם היה עמו. ויהי דוד לכל דרכיו השכיל, והשם עמו. כל מה שהוא עושה מצליח. שיש לך ברכה בידיים, מה זה משנה מה שלא תעשה, תיגע בזה חול, יהיה זהב. אומר משה רבנו בהמשך, אתם יודעים איך זה יכול להיות דבר כזה? איך נהיה ברכה בידיים? על ידי ויהינו, אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כל נעלינו, מעשה ידינו כל נעלינו. אתם יודעים איך הצגתם את זה? נועם, מה זה נועם? נעים. נועם השם אלוקינו עלינו. אם יש נועם השם אלוקינו עלינו, אם יש לי נעימות, אני שמח, אני עושה את הדברים בשמחה, לא אכפת לי, אני יודע, לא יודע, הרבה שם נושא לכבודך, אתה תעזור לי. אתה יודע מה התוצאה? מה התוצאה של וי נועם השם אלוקינו עלינו? ומעשה ידינו כוננה עלינו. המעשה ידינו מתכונן, מצליח. ומעשה ידינו כוננהו, השם מכונן ומסדר הכל. זה סוד ההצלחה, אחים יקרים. את לא יודעת לבשל אלה לסדר. איך תסתדרי השנה? הופה, השם רוצה לראות אותך אם את מאמינה שאת מבשלת, או שמישהו עושה את הטעם באוכל זה הוא יתברך. הנה אני מבשלת. אפילו שאני לא יודעת, השם, אתה תיתן את הטעם הכי טוב. תן לי בידיים את החוכמה, כמה לשים ואיך לשים ושיצא הכי טעים בעולם. רבותיי, ליל סדר כזה, אנחנו לא נשכח אותו בחיים שלנו. יבואו אנשים לליל הסדר, כל אחד למשפחתו המצומצמת, הוא... והבעל יגיד לי שטוב בחיים, לידעתי שאת יודעת לבשל ככה. אם הייתי יודע ככה, הייתי עושה כל שנה פסח בבית. אתם יודעים מה היא תגיד לו? אני לא יודעת לבשל. מה את לא יודעת? איך זה יצא? לא יודעת, אני זרקתי והשם בישל. יהיה לנו סדר גדול בראש, האמינו לי, אנחנו פתאום נראה שבאמת אנחנו לא עושים כלום. זה יהיה סדר. יהיה לנו סדר בראש, מה שחשבנו עד היום שאנחנו עושים, פתאום נראה שלא אנחנו עושים. יש רק אחד שעושה ועשה ויעשה לכל המעשים כולם, כמו שכתב הרמב"ן. שואל שאלות, אין מי? המרן כותב בשולחן ערוך. שאם אדם יש לו בן, הבן שואל את אביו. ואם אין לו בן, אז אשתו, שואל את אשתו, אשתו שואל את אותו. תלמידי חכמים שואלים זה לזה. ועמי מן אף אחד, נשאל את עצמו. אתם יודעים, זה מזכיר לי, פעם היה איזה ערבי אחד. היה הולך ברחוב. והבן שלו מתחיל לשאול אותו שאלות. אמר לו, אבא! אמר לו, כן, יא בני. תגיד לי, איך עושה, איך בנו את האוטו הזה? איך האוטו נוסע? אמר לו, וואלה, לא יודע. טוב, ממשיכים. אבא, איך מטוס טס בשמיים? וואלה, לא יודע. אבא, יש שם מנוף גדול, איך זה עובד? וואלה, לא יודע. קיצור, כל רגע הוא שואל אותו שאלה, וואלה, לא יודע, וואלה, לא יודע. אין שאלה אחת שהוא עונה לו. בסוף הבן פונה לאבא שלו ואומר לו, אבא, אתה כועס עליי שאני שואל שאלות? הוא אומר, חס ושלום, אם לא תשאל, איך תדע? איך תדע? הוא לא יודע מה לענות, אבל איך תדע? אבל בואו, אנחנו לפחות רבותיי לא נהיה כאלה. נתכונן ונדע מה כן לענות. הילד שואל מה נשתנה, כתוב בהלכה שאם אבא לא ענה לו על מה נשתנה לא יצא ידי חובה. תענה לו, מה נשתנה על זה בכל הלילות? שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. מה קרה? תסביר לו שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, המצה זה רמז וסימן לגאולה. אחים יקרים, שמגיע רגע גאולה כמו שאמרנו, עפעף, תשועת השם כאב פיים, בשנייה זה בא. אין רגע, קחו לו משהו, החוצה, מהר, מהר, עופו ממצרים, לא הספיק בצקם שלנו, נותן לו להחמיץ, אפילו זמן של החמצת בצק, הביתה, הביתה, לכו! קומו, צאו מתוך עמי. בדיוק כך. נשאל הילד, למה כל הלילות יושבים, אוכלים ונושבים ומסובין, הלילה הזה כולנו מסובין? תסביר לו,
שסיבת דרך חירות, בלילה הזה אנחנו בני חורין. ישאל אותך, למה כל הלילות אנחנו מטבילים שתי פעמים, לא פעמים, אפילו פעם אחת על איזה שתי פעמים. תסביר לו. מה צריך להסביר לו? למה מטבילים שתי פעמים? מישהו שתשאל. עשו את זה רחמים, שישאל שאלות. למה בכל הלילות? אנחנו הולכים שער ירקות והלילה הזה מרור. תסביר לו על המרור שהיה במצרים, איזה מרירות. כמה היה קשה להיות עבדים, תסביר לו, יאי בני, גם אתה צריך עכשיו להיוולד בתור עבד, היית מסכן. לולא הלילה הזה שהוציאני השם ממצרים, עד היום אני, אתה, כולנו היינו עבדים, משובדים, מזולזלים, מוקים וחבולים. והנה בא השם יתברך, השתבח שמו ויתעלה לעד. הללויה, לא עבדי אדוני, עבדי השם ולא עבדי פרעה. יצאנו מעבדות לחירות ואין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. לא לומד תורה, עוסק בתורה, הופך את התורה לעסק. כן, עסק. אתם יודעים מה זה העסק? מה שאמרנו עכשיו. תורה זה עסק, צריך להתעסק עם זה ולהבין מה השם רוצה ממני. ברגעים האלה השם רוצה מאיתנו גילוי אמונה. בדיוק מה שדיברנו היום, גילוי אמונה. זרוק את השכל שלך עתיד אח שלי. אל תנסה לקדוש ברוך הוא לתת לו עצות, מה לעשות ואיך לעשות ואיך יהיה ומה יהיה. ורבונו של עולם, למה ככה? אין למה. למה יאמרו הגויים? זה מה שאתה רוצה השם? זה מה יהיה? לעשות דבר לבד? לבד. תפילה ביחיד? יחיד. בלי קריאת התורה? בלי קריאת התורה. אבל אני אהיה כאילו אני נמצא בתוך רבים מעללנו. הודע אדוני מאוד בפי ובתוך רבים מעללנו. בפי ובתוך רבים. בפי אני יכול להודות לו כאילו אני בתוך רבים מעללנו. אפילו שאני רק בפי לבד. אחים יקרים, הבורא יתברך מצפה וממתין לי, לך, לך, לכם, לנו, כיחידים וכמרובים. נצטרף האחד לשני עם המחשבות שלנו, עם הרצון הטוב שלנו, עם התפילות שלנו, עם עריכת הסדר שלנו. נשמע מהבתים גם השנה, לא, לא גם השנה, השנה זה יהיה יותר, אתם יודעים, בדרך כלל... אני רוצה לומר לכם, זה יהיה לסדר הכי מיוחד בעולם. בדרך כלל, בעלי בתים ריקים, כי זה הולך לזה וזה הולך לזה. השנה כל הבתים יהיו מלאים. סקנים, אומרים שצריך להתפלל על הגנבים, גם הם בחופשה ללא תשלום. כל הבתים סגורים, אי אפשר להיכנס אז הם בבעיה גם סקנים. להתפלל גם עליהם, סקנים. חופשה ללא תשלום גם כן, סקנים. אין להם איפה לקחת. הלילה הזה זה ליל שימורים מול השם. לילה המשומר רובה מן המזיקים. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, השנה הבתים מלאים. אין חופשת פסח בפראג, אין בפולין, אין בהוואי. יש בבית. יש בבית עם סבון הוואי. להתקלח ולבוא להתפלל, לעשות שקידוש. רבותיי, אליי, השנה הזאת אנחנו נשמע מכל בית את החד גדיה, נשמע, מה נשתה? אתם תשמעו ברחובות? וואו! מה זה? אם הוא אומר, חברים, אני רוצה אתכם בבית, בארץ ישראל. כולם יחד, כאיש אחד, בלב אחד. אני רוצה לברך את כולנו, אחים יקרים, בשבת מבורכת, הכי טובה בעולם, הכי יפה שיכולה להיות, בליל הסדר הכי נפלא שפקד אותנו אי פעם. אנחנו לא נשכח את שנת תש"פ. גם אחרי הגאולה שיבוא המשיח, אנחנו נזכור את שנת תש"פ, אני אגיד, אתם יודעים, אני חושב עכשיו עלה לי בראש, אתם יודעים, וואי וואי, עכשיו עלה לי חידוש בסייעתא דשמיא. יוסף הצדיק עומד במצרים, שפת לא ידעתי, אשמע. מה זה? שפת זה שנת תש"פ. אומר, לא ידעתי, אני לא יודע מה הולך שם. מה כתוב שם? שפת לא ידעתי, יש מה? יותה שנת תש"פ שאני לא ידעתי, אומר השם, יש מה? אני שומע את השנה הזאת. הסירותי מסבל שכמו, כפיו מדול תעבורנה. זה השנה שאנחנו בעזרת השם נגאל בגאולת עולם ישראל. נושע באדוני את ישועת עולמים, נזכה לגאולה שלמה. אתם שלום וביתכם שלום וכל אשר לכם שלום. כי מלאכה וצווה לך לשמורך בכל דרכיך, בעזרת השם יתברך, התקיים בנו הפסוק, שם כתוב ביושב בסתר עליון, לא תאונה לך רעה, ונגע לא יקרב בעוליך, כי מלאכה וצווה לך לשמורך בכל דרכיך.